נפתח איתך, כתבנו אלירן טל, לכנסת סערה היום סביב החלטת הנשיא שלא לחון את אלאור עזריה. ספר לנו מה היה היום בכנסת. נכון ליטל, אל תתני למסדרונות הריקים שמאחורי לבלבל אותך. הכנסת היום עסקה בעיקר סביב החלטתו מעוררת המחלוקת של הנשיא ריבלין, כאשר ראשי מפלגות המרכז והשמאל כמובן מגבים את ריבלין, ובליכוד בימין מבקרים אותו ביקורת חריפה מאוד. בחרנו בנשיא לאומי, אומרים לי היום חברי כנסת מהליכוד, וקיבלנו נשיא שמאלני. אלה התבטאויות קשות מאוד של חברי הכנסת מהליכוד, ואחד מהם, חבר הכנסת אורן חזן, כבר מקדם הצעת חוק שתפקידה לקחת את סמכותו של נשיא המדינה לתת חנינה לאזרחים ולהעביר את הזכות הזאת לכנסת. לדעתי זו פעם ראשונה שיש הצעת חוק שהמטרה שלה היא לטרפד או לנטרל את אחד מהתפקידים החשובים ביותר, אולי הבודדים, שיש לנשיא המדינה, וזה אומר משהו גם על מושב הכנסת הסוער הזה. אם כי הסיכוי שהצעת החוק הזאת תעבור, הסיכוי הזה קלוש, אמר לי חבר הכנסת דוד ביטן, יו"ר הקואליציה, שהוא לא חתם על הצעת החוק הזאת ולא מתכוון מבחינתו לקדם אותה. על היום הסוער הזה בכנסת, מימין ומשמאל, בכתבה שהכנו. גם היום סערה וגעשה הכנסת סביב החלטתו מעוררת המחלוקת של הנשיא ריבלין, וגם סביב ההסתה נגד הנשיא שהגיע בעקבות אותה החלטה, אולי החשובה ביותר שהונחה על פולחנו של ריבלין מאז מונה לנשיא. הבקשה היחידה שלי היא שהביקורת תעשה בצורה עניינית ומכבדת, בלי כפיות, בלי פסלים, בלי חבלי תלייה, בלי מדים נאצים שכולנו הולבשנו בהם ומולבשים בהם, וזה פסול כשזה מופנה כלפי הנשיא או כלפי כל נציג ציבור אחר. אי אפשר להגדיר ביקורת עניינית מהימין כהסתה, זה ביקורת מהשמאל תמיד כחופש ביטוי. אנחנו רוצים גישה שווה. ראשי האופוזיציה ניצלו שוב את ההזדמנות כדי לנגח דווקא את ראש הממשלה. הנשיא, להבדיל מראש הממשלה, בהחלט גילה מנהיגות ביממה האחרונה. אני דיברתי איתו קודם ואמרתי לו שהוא מגדלור של מוסריות וממלכתיות במדינה שאיבדה כל רסן. מפני שאנחנו כבר עומדים ומוקירים תודה על כל זה שמישהו מתנהג בהתאם לתפקיד שלו, כי אף אחד אחר לא לוקח אחריות במדינה הזאת. נשיא המדינה הוא שומר הדמוקרטיה היום במדינת ישראל. כבוד לנשיא המדינה על החלטה אמיצה בדבר החנינה לאלאור עזריה. כשהנשיא שקל את הכל, אני מניח שהוא אמר, במצב שכזה, עקרון תואר הנשק, שהוא עקרון על, כדי להבטיח את ביטחון ישראל, לדידו וגם לדידי דרך אגב, אני שוקל אותו כיותר מאשר העובדה שצריך הקלה, כי כבר ניתנה הקלה. ככה אני רואה את זה. אמרתי בעבר ואני אומר גם היום, פוליטיקאים לא אמורים לעסוק בענייני חנינה, לא אמורים להיות בעד ולא אמורים להיות נגד. זה תפקידה של המערכת המשפטית ולא של המערכת הפוליטית. בשיחות סגורות, לא מעט חברי כנסת ממפלגות המרכז והשמאל תהו גם הם מדוע התעקש ריבלין לסרב לבקשת החנינה. הנשיא קיבל החלטה שגויה ואני מקווה שהוא יחזור בו. אל אור צריך לחזור הביתה להורים שלו, ויפה שעה אחת קודם. הנשיא עשה את מה שעשה, קיבל את ההחלטה של הרמטכ"ל, קיבל את ההחלטה של שתי ערכאות שבאו ואמרו נגד אלאור עזריה. אני חושבת שמה שעשה הנשיא צריך לכבד את זה, בטח לא להסית נגדו, בטח לא התמונות הקשות עליהם עם הכפיה, ראינו לאן הגיעו תמונות עם כפיה. שרון גל הסתובב היום במסדרונות הכנסת והחתים חברי כנסת על מכתב שקורא לנשיא לשקול שוב את החלטתו. אולם הסבירות שההחלטה הזו תשתנה, אפסית.